שלום לכם וערב טוב. 60 ימים ללחימה, פגישה קשה הערב בין ראש הממשלה וקבינט המלחמה למשפחות החטופים. בתוכה מתייצבות נשים חטופות שחזרו מהשבי ולראשונה מספרות בקולן לראש הממשלה ובעצמן על הזוועות המחרידות שעברו שם, על האימה והטרור הפסיכולוגי של מחבלי חמאס. נפתח בקטע מתוך העדות הדרמטית הזאת של הנשים החטופות בפגישה. נוגעים בבנות וכולם יודעים את זה. אני לא אספר לכם מה, אבל לנו נועל שאף אחד לא זז בלי שמישהו שומר עליו. אף אחד לא זז. נגמרו התרופות, נתנו לנו תרופות לא נכונות, ואמרו לנו אין ישראל, אין, no ישראל. אנחנו האמנו, אני מה זה מצטער שהאמנו? האמנו שישראל בכלל הפקירה אותנו, אין ישראל, כי נתנו לו להבין שאין ישראל יותר. אתם חושבים שהדברים הם חזקים? בעלי היה מרביץ לעצמו, כל יום נותן אגרופים לפרצוף שלו עד שהוא היה מדמם, כי היה לו קשה למצוא, ועכשיו הוא לבד, ואלוהים יודע באיזה תנאים, ואתם רק חושבים על שלטון למוטט את החמאס. תחזירו להם קיבינימט את מי שהם רוצים, ותחזירו את כולם, את הנשים, את הגברים. אני חיתלתי מבוגרות, אני ראיתי את אריה זלמנוביץ' מת לידי, וזה מה שיש לכם להגיד? שאתם רוצים למוטט את שלטון החמאס, שאתם רוצים להראות להם למי יש ביצים יותר גדולות? כל יום להיות בשבי זה קשה. מה שאני רואה עכשיו בטלוויזיה מפחיד אותי מאוד, כי אני רואה שמפגיזים שם, מבצעים שם ונכנסים למנהרות, ואין לכם מושג איפה נמצאים השבויים. אנחנו ישבנו במנהרות ונורא פחדנו שלא חמאס, ישראל תהרוג אותנו, ואחר כך יגידו חמאס הרג אתכם. כן, בהמשך נביא כאן את ההקלטות הדרמטיות המלאות האלה, ונהיה גם במסיבת עיתונאים משותפת של נתניהו, גלנט וגנץ בשידור חי. ובינתיים בשעה זו בשטח ברצועה היממה המשמעותית ביותר מאז תחילת התמרון הקרקעי במעוזי חמאס ובליבת העיר ח'אן יונס שבדרום הרצועה, לחימה שגובה גם מחירים כבדים. 7 לוחמים נפלו בקרבות הקשים. רב סמל ראשון במילואים מתן דמרי, בן 31 מדימונה, מפקד כיתה בפלוגת הסיור של חטיבת האש. רב סמל ראשון במילואים אילי אליהו כהן, בן 23 מבית נחמיה, לוחם בחטיבה 551. סרן יהל גזית, בן 24, מרקפת, סגן מפקד פלוגת שריון בגדוד 53. סרן איתן פיש, בן 23 מפדואל, קצין שריון בגדוד 53. סמל יקיר ידידיה שנקולבסקי, בן 21, ממגדל עוז, לוחם שריון בגדוד 53. סמל ראשון תובל יעקב צנעני, בן 20, מקריית גת, לוחם שריון בגדוד 53. ורב סמל ראשון במילואים גיל דניאלס, בן 34 מאשדוד, לוחם בחטיבה 261. יהי זכרם ברוך. אנחנו פותחים בעדכונים שלך, פרשננו לענייני צבא רועי שרון, עם תמונת הכוחות והתקיפות בשטח בשעה זו. כן, כשהביקוד כרגע הוא על ח'אן יונס, מה שלא היה אפשר לפרט אתמול. היום אנחנו יודעים אלפי לוחמים של צה"ל פועלים מאז אתמול בערב במרחב ח'אן יונס. כל האזור הזה שצה"ל עדיין לא פעל בו קרקעית, אזור קשה ללחימה. יש שם חטיבה של חמאס עם 4 גדודים, נחשבת מהחטיבות החזקות של חמאס. בצה"ל אומרים שהלחימה שם באזור הזה היא לחימה שונה מהאזור של צפון הרצועה, גם בגלל שיש שם יותר שטחים חקלאיים, גם בגלל שהבנייה באזור צפון הרצועה, הבניינים יותר גבוהים, בח'אן יונס הבנייה יותר נמוכה, וגם בגלל שמדובר שם באזור שהוא נחשב מרכז כובד של חמאס, ולכן אנחנו רואים שם הרבה מאוד כוחות והרבה מאוד אש מהאוויר. אלה התמונות והתיעודים שהגיעו אתמול מהרצועה על הפצצות מסיביות מאוד של חיל האוויר כדי לצמצם את הסיכון על כוחותינו. בצפון הרצועה עדיין יש לחימה קשה, כמו שאנחנו רואים. 7 הרוגים אתמול והיום בקרבות בצפון הרצועה, סג'איה וג'באליה. יש שם עדיין קרבות באזורים האלה. לצה"ל ייקח עוד כמה ימים כדי לסיים שם את ההשתלטות. יש שם גם סיפור גדול של התת קרקע שצה"ל מנסה לפתור, וגם הרבה מאוד מחבלים של חמאס שעדיין נשארו שם. נקודה מעניינת לגבי ציר פילדלפיה, ציר שבעצם בין רצועת עזה לבין מצרים. נשמעו כאן כל מיני חששות על כך שבחירי חמאס ינסו להימלט דרך הציר הזה למצרים, או שינסו להבריח חטופים
דרך הציר הזה. הצנזורה מתירה לפרסם שבצה"ל עוקבים אחרי המנהרות שבתווך הזה, שבאזור ציר פילדלפי, בשטח הרצועה ובשטח מצרים, כדי לנסות, כדי למנוע מעבר גם של בכירי חמאס למצרים, וכמובן הברחה של חטופים משטח הרצועה דרומה למצרים. תודה רבה רועי.